שלום, תודה שחזרתם אליי. היום אנחנו נכיר מושג מאוד מאוד חשוב שנקרא דרגה של מטריצה. בואו נראה מה זה. הנה ההגדרה. A מטריצה מסדר M על N עם איברים בשדה F. הדרגה של מטריצה A שווה למספר השורות השונות מאפס במטריצה מדורגת, מטריצה אחרת כנראה, השקולות, השקולת שורות ל-A. איך אנחנו מסמנים דרגה? יש לנו כל מיני דרכים. או המילה רנק. רנק של A פירושו, כל המילה באנגלית דרגה זה רנק. איך נקרא לדרגה? רנק של A. כשרוצים לקצר, במקום כל המילה רנק, לוקחים רק את האות הראשונה, R. לפעמים לא כולם יודעים מה זה R, אז כותבים את כל המילה. אצלנו נתרגל, פעם רנק, פעם R. הסימון הרשמי בדרך כלל זה רו. רו של A. במה אנחנו נשתמש? בקורס הזה, בעיקר בסימון הזה, R של A. הכי נוח, הכי קצר. טוב, הנה כמה הערות חשובות שקשורות להגדרה. ההגדרה הזו היא זמנית. מה זה אומר זמנית? יש הגדרה... קצת יותר מדויקת לדרגה. כי פה אני אומרת לכם, אתם צריכים לקחת מטריצה, אתם צריכים לקחת, למצוא מטריצה מדורגת ששקולת שורות ל-A ולספור. יש לזה הגדרה הרבה יותר קצרה ועניינית. אבל מה, עוד לא למדנו את המושגים שמגדירים דרגה. אבל אנחנו חייבים את המושג הזה כבר עכשיו. לכן, אנחנו נותנים הגדרה זמנית. שנעזרת במה שכבר למדנו. מה זה מטריצה יודעים? יודעים. לדרג יודעים? יודעים. מעולה. תדרגו ותספרו. זהו. בינתיים זה יספק אותנו. בהגדרה אנחנו מבינים, ולא לשכוח כי זו טעות נפוצה. אם אנחנו רוצים לדעת מה הדרגה של מטריצה נתונה, אנחנו חייבים לעשות מה? דבר ראשון, לדרג את המטריצה, למצוא מישהי ששקולת שורות לה ומדורגת. ורק אחרי שדרגנו, אפשר לבוא ולספור כמה שורות נשארו. דבר נוסף, מספיק לדרג, לא חייבים לקנן, כי כשאנחנו מדרגים, שורות האפסים נמצאות למטה, כבר סיימנו. זוכרים מה קורה בכינון? אנחנו עובדים רק על השורות למעלה. אז כמות שורות האפסים כבר לא תשתנה. לכן, מספיק לנו לדרג ולספור. לא חייבים לקנן, למרות שלפעמים אנחנו גם מקננים, אבל זה לא חובה. בואו נתחיל מדוגמה. הנה מטריצה. ואנחנו רוצים לדעת מה תהיה הדרגה שלה. המטריצה B היא מסדר. שלוש שורות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש עמודות. ואנחנו רוצים לדעת מהי הדרגה שלה. האם מותר לי להגיד שלוש, כי אני רואה שלוש שורות שונות מאפס? ממש לא. כי קודם מדרגים, אחרי זה סופרים. אז בואו נדרג את b, אנחנו נדרג ונספור. אז מאחר וכבר דירגנו מספיק מטריצות, אנחנו עושים את זה זריז. אני רוצה לאפס את 2 ואת 4, r2 מקבל r2 פחות 2r1, r3 יקבל r3 פחות 4r1, זו התשובה שיוצאת. אחרי זה אנחנו רוצים שני אפסים, שני אפסים, לא מדורגת, לא סופרים. מאפסים את מינוס 1. איך מאפסים את מינוס 1 עם מינוס 1 שמעליו? r3 יקבל r3 פחות r2, והנה התוצאה שיצאה לנו בסוף. עשינו את זה הפעם זריז, כי כבר למדנו לדרג וכבר התאמנתם על זה, ואיך אומרים? אנחנו כבר חצי מומחים בדירוג מטריצות. צ'יק צ'אק מדרגים. זהו, סיימנו לדרג, עכשיו אפשר לספור. ואנחנו רואים שיש לי שורה אחת שונה מ-0, שורה שנייה שונה מ-0, השורה השלישית מתאפסת. אנחנו לא סופרים אותה. לכן, הדרגה של B תהיה 2. בואו נראה דוגמה נוספת. מהי הדרגה של המטריצה הבאה? אהה, מי זאת A? כמובן שזו הדוגמנית, אנחנו חייבים לדעת מה הדרגה של הדוגמנית. אבל את הדוגמנית כבר דירגנו וכיננו. זוכרים? אנחנו כבר יודעים בדיוק מי זאת דוגמנית העל שלנו. היא? הצורה הקנונית של הדוגמנית. אז אפשר היה לדרג, אבל לנו יש כבר את הקנונית, נשתמש בה. אז כשמדובר בדוגמנית, אנחנו תמיד נלך על הקנונית. למה? כי היא מלווה אותנו לאורך כל הדרך. הנה המספרים, 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2 ושורת אפסים. עכשיו, כשהיא מדורגת, אפשר לספור. 1, 2. יש לי שתי שורות שונות מ-0, ולכן, הדרגה של A היא e, 2. כמו שאמרנו, לא חייבים לקנן, אבל דוגמנית העל, אנחנו נעזר ותמיד נקנן כשמדובר בדוגמנית. אה, תמיד חייבים לדרג בשביל למצוא דרגה? הרי אמרנו, קודם מדרגים, אחרי זה סופרים. אז התשובה היא כן, אבל. תמיד מגיע אבל לפעמים אנחנו יכולים לעשות את הדירוג בעל פה, לא חייבים פיזית לדרג. אפשר לעשות את זה בראש. בואו אני אראה לכם דוגמה. הנה מטריצה C, די גדולה לכאורה, אבל מה אני שמה לב כשאני מסתכלת עליה? שאם אני רוצה לדרג, אני צריכה לאפס את 2 ואת מינוס 4. כשאני אאפס את 2, מה יקרה? כל השורה תתאפס, כי השורה השנייה היא כפולה של השורה הראשונה. לכן כשאני אבוא לאפס את השתיים הראשון, כל השורה אוטומטית תתאפס. מה יקרה עם השורה השנייה? אותו דבר, כשאני ארצה לאפס את מינוס 4, כל השורה תתאפס, כי גם היא כפולה של השורה הראשונה. אז אם אני מזהה מקרה מאוד מיוחד כזה, שיש לי איזושהי שורה שהיא כפולה של אחרת, ברור לי שאני ארצה לאפס אחד וכל השורה תתאפס. אז אני לא באמת צריכה לדרג בשביל להבין. שלו הייתי מדרגת, הייתי מקבלת ששתי השורות מתאפסות ונשארת לי שורה אחת בלבד שהיא שונה מ-0. ולכן, הדרגה של C היא 1, ואני יכולה לקבוע את זה למרות שלא באמת דירגתי. פשוט פתרתי בעל פה. מותר לעשות את זה, שזה מאוד מאוד בולט לעין. הנה עוד שאלה מעניינת. מה הדרגה של מטריצת האפס? זה מאוד מעניין מה אנחנו נספור שם. אה, אבל אנחנו כבר יודעים שמטריצת האפס היא מדורגת, זוכרים? היא גם מדורגת וגם קנונית. כל השורות הן אפס, מה נשאר לי לספור? כלום. ולכן, הדרגה של מטריצת האפס היא פשוט אפס. אה, נכון, משפט אחד עם המון אפסים, שימו לב. מטריצת האפס, והנה אפס, והנה עוד אפס, והנה עוד אפס. כשאתם רואים כל כך הרבה אפסים, תקשיבו לי, תעצרו רגע, קחו אוויר ותחשבו. מה כל אפס כאן מייצג? בואו נעשה את זה כאן. האפס הזה פירושו שורות הן אפס, כלומר האפס הזה מיוצג שורות שהן כולן אפסים. r זה מונח של מטריצה, ולכן בתוך הסוגריים צריך להיות מטריצה, כי זה דרגה של מטריצה. ולכן האפס הזה זו מטריצת אפסים מסדר כלשהו, כי לא משנה לנו מאיזה סדר הוא. רגע, כתוב פה שווה, דרגה בסופו של דבר נותן לנו מספר, ולכן האפס הזה הוא המספר אפס, שאומר לנו כמה שורות שונות מאפס יש במטריצת האפס, אפס שורות. זה מספר, זו מטריצה, וזה בא לייצג לי שורות של אפסים. הרבה אפסים, כל אחד אומר משהו אחר. תהיו ערנים לזה. אנחנו נבדוק את האפסים האלה מדי פעם, לראות שאנחנו מבינים. והנה משפט מאוד חשוב שקשור לדרגה של מטריצה. יש לי מטריצה מסדר M על עם איברים בשדה F. תמיד מתקיים שהדרגה שלה קטנה או שווה מהמינימום, מהמספר הקטן ביותר בין M ל-N. בין המספרים שמייצגים לי את הסדר של המטריצה. משפט מעניין, בואו נראה למה זה נכון. הנה ההוכחה שלי. ברור לנו למה הדרגה תהיה קטנה שווה מ-M. כי איך אנחנו מחשבים דרגה? לא בעיה, אנחנו מדרגים ואחר כך סופרים. סופרים רק את השורות ששונות מ-0. אבל אי אפשר לספור יותר ממספר השורות שהיו לנו מלכתחילה. אנחנו בדירוג לא מוסיפים שורות ולא מוחקים שורות, אז יותר ממה שהיה אי אפשר לספור. אז אם התחלנו מ-M שורות, יותר מדרגה M לא נוכל לקבל. זה די ברור. בואו נראה את זה רגע בדוגמה. הנה מטריצה, ואני רוצה לדעת מה הדרגה. קודם מדרגים, אני רואה שהיא כבר מדורגת, מותר לי לספור. מה אני סופרת? שורות שונות מ-0. הנה שורה ראשונה והנה שורה שנייה. השורה השלישית היא שורת אפסים. אותה? אני לא סופרת. עכשיו נשאלת השאלה, למה הדרגה הקטנה שווה ממספר העמודות? אין, כי שימו לב, כשאנחנו סופרים, אנחנו סופרים איברים מובילים. אם השורה שונה מ-0 והמטריצה מדורגת, יש לה איבר מוביל. האיבר המוביל הזה תמיד שונה מ-0, ולכן אפשר פשוט להצביע עליו, למנות איבר שונה מ-0. אבל המטריצה היא מדורגת. אם המטריצה מדורגת, האיבר המוביל זז כל הזמן ימינה. ולכן הוא נמצא בעמודה אחרת. כשיגמרו לי העמודות, ייגמרו לי האיברים המובילים שאני מסוגלת לספור. ולכן כמות האיברים המובילים, שכל אחד מהם נמצא בעמודה אחרת, לא יכול להיות יותר ממספר העמודות שיש במטריצה. ולכן, בדוגמה שלנו איך זה ייראה, על מה אנחנו נצביע? אנחנו נצביע, כן, מספר לא יכול להיות יותר ממספר העמודות. הנה, אנחנו נצביע על האיברים המובילים. במקום להצביע על השורה, אני אצביע על האיבר המוביל. שורה שונה מ-0, יש איבר מוביל. הוא כל הזמן זז ימינה. נגמרו העמודות, נגמרו האיברים המובילים. נגמרו השורות, נגמרו השורות השונות מ-0. ולכן אי אפשר להיות יותר ממספר השורות וגם ממספר העמודות, ולכן הדרגה תמיד תהיה קטנה מבין השניים. זהו, זה מסיים לנו את ההוכחה. בואו נראה רגע עוד דוגמה. הפעם, בדוגמה שלנו, אני אראה לכם קסם. כן, גם לנו יש קסמים, לפעמים. אנחנו רוצים למצוא את הצורה הקנונית של המטריצה הבאה. D 2, 53, 104, 821, מינוס 2, שורש, 79. וואו, איזה מספרים שמתי לנו. נכון, זה נראה ממש ממש מסובך. אבל בואו ננסה לעבוד קצת אחרת הפעם. תסתכלו, יש לי מטריצה מסדר 3 על 2. לפי המשפט שהרגע ראינו, מה יכולה להיות הדרגה? או 0, או 1, או 2. נכון, יש שלוש שורות, אבל הדרגה לא תהיה יותר ממספר העמודות, והוא הקטן מביניהם. ולכן הדרגה יכולה להיות, תאורטית, 0, 1, או 2. בואו נראה מה מתאים לנו. הדרגה היא לא 0, למה? לפני רגע ראינו, דרגה 0, 0 שורות שונות מ-0, רק למטריצת ה-0. טוב, D היא לא מטריצת ה-0. הדרגה היא לא 1. זוכרים מה היה בדרגה 1? כשאני נחצה לאפס את 104 עם 2, 821 צריך להתאפס עם 53. זה לא יקרה. כשאני אאפס את מינוס 2 עם 2, שורש 79 צריך להתאפס עם 53. גם זה לא יקרה. את זה ראינו בדוגמה שדרגנו בעל פה. השורה 2 ו-3 הן לא כפולה של השורה הראשונה. ולכן, דרגה 1 לא נוכל לקבל. זהו. מה שנשאר לנו זה שהדרגה של D חייבת להיות 2. טוב, אז בואו נדרג את המטריצה 3 על 2 מדרגה 2. אז מה אנחנו אומרים? בואו נדרג לקנונית, כי בקנונית אנחנו קצת יותר יודעים למה לצפות. דרגה 2, 3 שורות, חייב להיות שורת אפסים. ומדורגת איפה היא נמצאת? נכון, למטה. הנה, שורת אפסים למטה. עכשיו, הדרגה היא שתיים, זה אומר שיש לי שני איברים מובילים, כל אחד בעמודה אחרת, והוא חייב להיות שווה לאחד. לכן, בפינה העליונה למעלה, יש לנו אחד. קנונית, מתחת חייב להיות אפסים. כי איבר מוביל מסתכל למטה, רואה רק 0. ליד ה-0 חייב להיות 1, כי זה מקום לאיבר מוביל, ואני צריכה עוד איבר מוביל אחד כדרגה היא שתיים. האיבר המוביל מסתכל למטה רואה אפס, מסתכל למעלה, מה הוא רואה? גם אפס. זהו. אם כך, זו הצורה הקנונית של המטריצה. אז בסוף זה היה קל, לא עשינו שום פעולת דירוג. הפעלנו שיקולים חכמים, שיקולי דרגה, והמשפט שראינו קודם, והצלחנו למצוא את הצורה הקנונית מבלי לקום מהכיסא. תמיד זה עובד? ממש לא. כבר ראיתם דוגמאות שללא ביצוע פעולות זה לא יעבוד. אבל לפעמים, יש לנו גם קסם. זהו חברים, סיימנו להפעם, תודה רבה לכם.